בקיד, גם אחרי מה שעושה לפרקט, אבל גם משפט הגוף שלו לא פחות חשוב. יופי של הכנסת כדור לאבדיה ונקודות. מנסה ללחוץ שם את ווילבקין, עכשיו באה עזרה, וזה מכניס לאבדיה, קלויארו פנוי לשלשה, והנה גם קלויארו נכנס לעניין, עוד מימים עברו, קולג'י, הוא היה ב-LSU, הוא היה בפלורידה, הוא היה נפשיט ארבע פעמים לווילבקין, ואבדיה מראה שאני כן יכול לגרות של לובר, שכן לפני זה התקפה, הקשה של לובר, רצה שהמעבירה לא קיבל, אבדיה עם הריבאונד, הולך כל הדרך דני אבדיה, נשאיר את זה נהדר לקלויארו, פסק זמן, הפועל פולקין. הוא לוקח את זה, מחטיא, קולמן שם. סימן נהדרת של דני אבדיה. קודם כל כאן, שומר, אבל לא סוגר לריבון את שבון קולמן. נשמח יותר מדי על האתלטיות והמיקום שלו. כאן אבל מתקן את הטעות. סנדי כהן עם עבודה טובה שם על יוגב אוחיון. והנטר מוריד את הכדור, אבדיה כבר בצד השני. משאיר את זה לסנדי כהן! ומכבי תל אביב. שוטה. מרגיש בחולון, עם הגבי הקרוב, אבדיה מרגיש בנוח. חפש עכשיו את קלויארו והתנועה הזאת שלו, מול דדון, אין ברירה, ארוש חייב לעזור, ארוש עוזר, דני אבדיה עם הכדור, וזה הנטר. שיר את זה לאבדיה, יש שם עבירה של פנטין, לא נשרקת, ואבדיה... לא מבין עדיין עברית. מבין, עזוב. מבין? הוא בניסיון. להיזהר מאוד עם יניס. אבדיה, אחלה. איך הוא רואה את דני אבדיה בעונה הבאה, ולדני בלן הייתה תשובה מאוד ארוכה ומפורטת. לא דוריס אב. אבדיה, כל הדרך, עוד שתיים.